אהבת? האמת שזה לא פשוט, היו פה כמה דברים שהיה לי ממש קשה להשיג. האספנות, אתה מתבטא דרך החפצים. לגבי התמונות, אני לא בטוח. אתם נורא מכוערות. מכוערות? כן. טוב, זו ידידה שלי הביאו לי אותם, האמת שרציתי להחליף, אבל לא נעים, את יודעת. מכוערות? החליף, אני יכול להחליף אותם. שאני מדבר ממך ב10 שנים. אני חושב שיום אחד למד תציעי מישהו שצעיר ממך ב10 שנים. אבל לא נראה לי. קצת פתטי. כאילו, לא בקטע רע. מה, לזמן אין משמעות? הרי בזמן, ככל שהשנים עוברות, אתה נהיה בן אדם יותר אחראי, יותר בוגר, אתה צובר יותר ניסיון. אתה נהיה בשל, אתה מגבש זהות, יש לך איזושהי פרספקטיבה אחרת על החיים, אתה בן אדם שונה לגמרי. מה? זה השיר שלי. Le vent qui frappe à ma porte me parle des amours mortes devant le feu qui s'éteint. Ce soir, une chanson d'automne dans la maison et je pense au loin. Que reste-t-il de nos amours? Que reste-t-il de ces beaux jours? אני מצטערת. Une לא photo, התכוונתי מה שאמרתי vieille photo עם תמונות. de ma jeunesse. אני נלחצת, ואז יש לי מין צורך להביע דעה, וזה יוצא. שמתי. Les mois d'avril, לא שהן לא מכוערות. ואז אני לא רוצה להעליב אותך או משהו, אבל גם כשאני הייתי בגילך היה לי איזה צורך כאילו להעמיד פנים שאני מבין בהכל וזה. אל תגיד, זה יעבור לך. אל תנסה להפוך את הגיל לחיסרון. הגיל הוא יתרון. מה, את בת 24, כן? את לא כזאת ילדה. ממש חשוב לי להגיד שאני באמת לא התכוונתי לפגוע כשאמרתי על התמונות. מה זה יצא לו כמו שרציתי, באמת, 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 דירה הזאת יפהפייה וזה לא היה במקום ואני מתנצלת. לקח לי הרבה זמן לאסוף את החפצים האלה. יש חושבים שזה סתם, אבל זה דרך. נכנס לדירה ואתה רואה את הבן אדם.